2025 צופה אחד. וואו אחי, איך אתה שר יפה. יואו, אפשר להצטרף אליו למשחק, אני חייב להיכנס עם הברולסטארס שלי. אינדי. זה אינדי! What the fuck? אח שלי במשחק! What the fuck? מה אני רואה? What the fuck? זה אינדי פה! חמוד. אינדי בבקשה פרנד, אינדי. אינדי, אני בא לכל מופע שלך באמת. היית במופע עכשיו בחנוכה? הייתי במופע. לא, רציתי. איזה חמוד. אני חייב לעשות את המשחק. אינדי אפשר פרנד בבקשה, זה חלום. אם תנצח, אני נותן לך פרנד. יאללה חברים, בלי פדיחות. בוא נתחיל מכאן, ניקח שתי תיבות. הופה, יש פה מישהו עם 5. הופה. יש! אוקיי, אני בטוב. יש פה מישהו? אוי, לא! אני לא מאמין. איזה באס, אבל החמודי לא ניצח. לא, תביא פרנד, אינדי. אח שלי, אתגר זה אתגר, תעמוד בחוקים.